לעשות פשע, אני בטוח שלא יעשה. אני הולך להיות פועל פשוט. איציק אברג'יל, כמה זמן עוד נשאר לך לשבת בכלא? 7 חודשים. כמה זמן ישבת עד היום? 11 שנה. 11 שנה. בן כמה אתה? היום בן 28. אם הייתי מבקש לך להציע לי איך להציג אותך, נוסף לכל הבעיות שיש לי, גם יש לי קצת כאן בעיית שמיעה. איך להציג אותך? איך מה? איך להגיד, מי זה איציק אברג'יל? אסיר, אדם, שהאמין בדרך חיים מסוימת, שעם השנים התחיל להתפכח בבית סוהר. על מה אתה יושב? אני יושב 11 שנה. על מה? על רצח. ועם הייתי השנים, ילד קטין. ועם השנים מה קרה לך? ומה קרה לך עם השנים? בבית סוהר הייתי אנאלפביתי שנכנסתי לבית סוהר, לא ידעתי לקרוא, לא ידעתי לכתוב, לא ידעתי כלום. זאת אומרת, חייתי פשע, וכל הזמן זה החיים שסביבם חייתי, וכל האנשים שסביבי היו בחיים האלה. וכשהגעתי לבית סוהר, אחרי תקופה, למדתי לקרוא. הייתי בבידודים, הייתי אסיר לא טוב, אסיר מופרע. ובבידודים התחלתי ללמוד לקרוא. היה איזה אסיר שלימד אותי את האלף-בית, והתחלתי ללמוד לבד. נפגשנו כמה זמן? אולי 3 דקות, נכון, איציק? סליחה? אולי 3 דקות היינו ביחד שם כן, בחצר. 3 דקות. אבל ב3 דקות האלה ראיתי אותך, שלמה, כאילו אתה מסתכל עליו כמו על בן שלך. למה? תראה, אחד הדברים שלנו בשירות בתי הסוהר זה לקחת אותם אנשים שהחברה הכירה אותם. ואיך אומרים, לנסות לבנות אותם מחדש. את איציק אני הכרתי אותו שקיבלתי בתור ילד שהייתי מפקד אבו כביר. אני עברתי איתו כברת דרך ארוכה מאוד. אני זוכר את אמא שלו, זכרונה לברכה, שהייתה מגיעה לחומות וצועקת, רוצה לראות את הילד. והרגשתי את הכאב הזה. יצאתי החוצה ואמרתי לה, אל תציקי יותר, תבואי למשרד, תראה את הבן מה שאת רוצה. הוא היה אז בן כמה? הוא היה נער, היה בן 18, 17. אני נעצרתי בן 17. דן, אני אגיד לך משהו. אני בזמן שהותי בשירות בתי הסוהר, אני מלווה מספר אסירים. וכל אחד, אני מדרג אותו. את יצחק, לקחתי אותו אז כהתחלה, כי הקשר, הוא הזכיר לי קצת את השכונה, את האח שלי, זכרון לברכה, אהרון, שנרצח גם על ידי עבריינים. ראיתי בו משהו שיכול להיות שאני לא עזרתי להרבה אנשים. אבל את כל כוחי נתתי ביצחק. אני ליוויתי אותם, שאני אומר, בהפרדות, וכל יום, דוגמה הייתי מגיע בימי שבת לבקר בכלא בשעה, פותח אתה, קורא ניטשה, מה לאסיר כזה ולניטשה. מרד הנפלים, וכל מיני ספרים, והוא מדקלים לי את ניטשה. פתאום שהתחלנו ללמוד גם דרך מצד פתוחה, בפילוסופיה. שהוא הביא לי את הציון הראשון, 94, נכון, 92. אגב, אני שמחתי, אני אומר את האמת, אני שמחתי, זה בדיוק אותה מידה שילד מגיע לאבא ואומר לו, אבא, קיבלתי 92, ואיציק שיבוא להגיד, שמע, שלמה, מר טוויזר, ותפסיק מר טוויזר, אבא, קיבלתי 92. רצית עוד להגיד משהו? קודם כל, אני אחזיר לך, אתה יודע, שאמרת לי, סליחה, שאני חוזר להתחלה, שאמרת לי, ממה אתה פוחד שאתה יוצא החוצה? אז לעשות פשע, אני בטוח שלא יעשה. היום אני פוחד מדברים הרבה יותר קטנים. כמו, אני פוחד לפגוע בצורה קטנה, או לפגוע באיזשהו דרך באשתי שאני אוהב אותה. שהיא רודפת אחריי, והיא הולכת אחריי. והיא בהיריון עכשיו. והיא בהיריון. היא בהיריון בחודש 60, בעזרת השם. אני לא רוצה לאכזב אותה בכלום, וכואב לי שאתה יודע שההורים שלה לא מדברים איתה. בגלל שהיא נשואה לך. בגלל שהיא נשואה לי, כן. תראה, יבוא הילד וישתנה. לא, אני מבין אותם, אין לי בעיה, אני מבין אותם. הבנת? אני מבין ואני מצדיק אותם בדרך מסוימת, עד קטע מסוים אני מצדיק אותם על הקטע שגם אני לא הייתי רוצה שהילדה שלי תתחתן עם אסיר ששפוט 18 שנה. ולא משנה לי כמה הוא חזר למוטב,
ולא משנה לי אם הוא לומד באוניברסיטה, ולא משנה לי כלום. לא הייתי רוצה שהילדה שלי תתחתן עם אסיר שפוט 18 שנה. בקטע הזה אני מבין אותם. הייתי עושה את הכל שהיא לא תתחתן. אבל אם הייתה מתחתנת זה כבר משהו אחר. אותה אני לא רוצה לאכזב. אני לא רוצה לאכזב אנשים שנתנו בי אימון.